נהלת שמצאנו, כן, עניין ירושלים, המקום שהשם בחר בו, כפי שהתורה אומרת, כל חיפשנו את עיר השלום, ידוע שירושלים נקראת ירושלים בגלל עירה ושלום, עיר שיש בה את השלום ואת העירה, שמרת המצוות, התורה כמובן, ציון, ממנה יוצא תורה, כי מציון תיוצא תורה. אם כן חיפשנו את ההופעה של עיר השלום, לראות איפה זה מופיע, ירושלים עיר השלום, כפי שאמרנו, ולא יאומן, בדיוק במקום, המקום אשר יבחר השם אל כוחם, מכל שבטכם, זה ירושלים, וכפי שהפסוק אומר, ששם השכינה תהיה, תקדשו, תקדשו, באת שמה, ובאתם שמה לא תלכם, תלכם כירושלים, לקום עבודה של השם בישראל. מעניין שהפסוק למטה מדבר גם על השירה הזאת שתהיה לעד לקדוש ברוך הוא ובני ישראל, שהשם יביא אותם אל האדמה, וכל זה ברוך השם מתקיים. מה שמעניין גם מופיע פה משיח. ואולי הדבר המדהים ביותר שההופעה הזאת של עיר השלום של ירושלים, כמו המקדש, עבדת השם, מופיע פעם אחת בתורה בדילוג של 5776, בדיוק שנה הבאה ראויה למשיח, שזו השנה שגם הגימטריה של יביאת המשיח מוצאי שמיטה, כן, לא יאומן, פעם אחת בתורה מופיע דילוג שריל השלום מאות לאות 5776 אותיות, כן, לרמז באמת שאם ביאת המשיח יהיה לנו את ירושלים מהר הקודש, וכמובן את מקום העבודה, עבודת השם, ואז תהיה את השירה הזאת של האזינו שבאמת מביאה את כל סיפור חייו כביכול של עם ישראל, כל מה שעובר בגלות והגאולה, כי זאת פרשת הזינו בילך, והכל יתקיים ויתגלה במלוא הדרו עם ביאת המשיח.